שבירת הטלפון, האייפון. קדימה, צלם אותו, צלם. תגיד, וביערת הרע מקרבך. ביערת הרע מקרבך. גדול בתורה ואמן לו בתורה, אשרי מי שגדול בתורה ואמן לו בתורה, אשרי מי שגדול בתורה ואמן לו בתורה, אשרי מי שגדול בתורה ואמן לו בתורה, ועושה נחת רוח, ועושה נחת רוח, נחת רוח גדול בתורה.